לברך את הצרפתים שעלו ארצה. Je voudrais saluer les Français qui ont réalisé leur aliyah en pays. רציתי לברך את הצרפתים שגרים בארץ. Et je voudrais saluer ceux qui habitent en Israël. אני רוצה לברך את היהודים ואת הישראלים, צרפתים זה שני, שבאו וישבו ובאים כאן היום בשביל להביע את ההזדהות הגבוהה שלהם עם עיר אבות חברון. Je voudrais saluer les Israéliens et les Juifs qui sont le fait d'être français et secondaire, mais qui sont venus ici pour apporter leur solidarité avec la ville de nos pères, Hebron. לצערי לא רבים מתושבי ישראל ומאחינו היהודים בעולם שבאים כך לחברון באופן נורמלי, מעשה יום ביומו. אני אשמח לדבר בעברית כל הזמן. השאלה אם צריך לתרגם את צרפתית. אני אנסה. אני אומר, אני מצטער שיהודים מצרפת ויהודים בארץ לא באים לחברון, עיר האבות, באופן נורמלי, באופן שגרתי. Je regrette que les Juifs de France et les Juifs d'Israël ne viennent pas d'une manière routinière dans la ville de Hebron. הרי זאת הייתה העיר שבה נקברו אבותינו. C'est la ville dans laquelle ont été enterrés nos pères. וזו הייתה העיר הבירה הראשונה של דוד. 7 שנים הלך בחברון. Et c'était la première capitale du roi David pendant 7 ans. וזאת העיר שיהודים חלמו עליה 2000 שנה בצד ירושלים. לחזור לעיר דוד, לחזור לחברון עיר האבות. Et c'était le rêve de 2 millénaires du peuple juif de revenir dans la cité de David et de revenir dans la ville de Hebron. קרה לנו משהו. Quelque chose nous est arrivé. קרה לנו משהו ב-30-40 השנים האחרונות שבגללו אנחנו בישראל שונים ממה שהיינו אז. Il nous est arrivé quelque chose dans les 30 ou 40 dernières années qui fait que nous en Israël, nous sommes différents de ce que nous étions alors. מדברים על הכיבוש. On parle d'occupation, de conquête. מדברים על הנכבה, על האסון שקרה לערבים. On parle de la Nakba, la catastrophe qui est arrivée aux Arabes. מדברים על אל-אקצה, מדברים על כך שהם מסכנים, שאין להם זכויות, שצריך להתחשב בהם. On parle d'El-Aqsa, on parle de leur misérabilité, on parle de leurs droits, du fait qu'il faut faire attention à eux. ושכחנו שבעצם הכובשים זה הם. Et nous avons oublié que les occupants, c'est eux. והנכבה זה הרי ההשמדה שהם רצו להשמיד אותנו, לא הצליחו, הפסידו, ברחו, שילמו מחיר. Et la Nakba, c'est ce que eux ont voulu nous faire à nous, qu'ils n'ont pas réussi à nous faire, et qu'en raison de notre victoire, ils sont amenés à partir. ואנחנו מתנצלים, ואנחנו צריכים להבין אותם, ואנחנו מצטדקים לפני כולם. Et nous sommes là en train de devoir les comprendre, de devoir les excuser et de devoir s'excuser auprès de tout le monde. יש לזה סיבה. Il y a une raison à cela. והסיבה היא ההתנתקות במערכת החינוך במדינת ישראל מן השורשים היהודיים ומן השורשים הציוניים שעליה הייתה גאוותו של העם היהודי כל השנים. Et la raison, c'est la rupture que nous avons dans notre système éducatif avec les valeurs juives et les valeurs sionistes que nous possédions auparavant pendant toutes ces années. חלק מן הצעירים שגדלים היום בארץ לא יודעים את ההיסטוריה. Une partie des jeunes qui poussent dans ce pays ne connaît pas notre histoire. לא מספרים להם את זה, לא מצד האינפורמציה. On ne le leur apprend ni du côté de l'information, ולא מספרים להם את זה מן הצד שנרכוש לזה כבוד. et pas du côté où on peut en avoir de la dignité et de l'honneur. ולא מספרים להם את זה מן הצד שנאהב את זה ונזדהה עם זה ונרגיש כבוד גדול לגור בישראל בדור הזה. Et on ne leur apprend pas pour qu'ils retrouvent la dignité et l'honneur et le plaisir qu'il y a de pouvoir vivre comme un juif en Eretz Israël. בעבר
כשאבותינו עלו ארצה, כשיהודים לא גרו בארץ, אבל חלמו מחוץ לארץ, על הארץ, הם ידעו. Dans le temps, lorsque nos ancêtres n'étaient pas encore arrivés en Israël, quand ils vivaient à l'étranger, eux, ils connaissaient nos valeurs. Ils ont rêvé. הם ידעו שהציונות זה מעשה של צדק היסטורי. Ils savaient que le sionisme, c'est une justice historique. והמקום הזה הוא שלנו. Et que cette place est à nous. ואנחנו עולים ארצה בשביל לממש חלום דורות. דבר גדול מבחינה מוסרית. Et nous venons en Israël pour remplir le rêve de génération. Un acte historique énorme. וזה היה הכוח שהעלה יהודים מכל העולם ארצה והביא להקמת המדינה ולהישגים הגדולים שלו. Et c'est ce qui a amené des Juifs du monde entier à venir en Israël et à avoir les grandes réalisations que nous avons. במלחמת השחרור ירדו יהודים מן האונייה בחיפה ונתנו מהשואה באו. נתנו להם רובה ביד, שלחו אותם לקרב על לטרון. הם לא ידעו מילה עברית, הדבר היחידי שאמרו להם הולכים להילחם על ירושלים. Lorsque, pendant la guerre d'indépendance, des bateaux d'immigrants qui venaient de quitter la Shoah sont arrivés, on leur a donné des fusils à Haïfa. Ils ne connaissaient pas un mot d'hébreu. Et on les a envoyés sur le front de la Troune, leur disant on va libérer le pays. ועיניהם אורו, הם ידעו מהמילה האחת הזאת שהיה בה חלום דורות שהכל שווה. Et ils savaient à ce moment-là, par le rêve, par le millénaire que nous avions, que tout cela, ça valait le coup. והיום, נכבה, כיבוש. Et aujourd'hui, Nakba, colonisation. וזאת הסיבה שגם כשאנחנו מסתובבים בעולם הגדול, אומרים ההסברה נכשלה. משום שאנחנו מצטדקים. Et c'est pourquoi on nous dit dans le monde entier que notre Hasbara, notre campagne d'information a échoué. Parce que nous sommes tout le temps en train de nous excuser. הכל מתחיל באמונה הפנימית בלב. Tout commence avec la foi profonde dans notre cœur. כשאומרים לנו, זאת איננה מולדתכם, אנחנו צריכים לבוא ולומר, או אני אגיד את זה אחרת. כשבא בגין, ושאלו אותו, למה אתה מיישב את חברון, למה אתה מיישב את אריאל, למה אתה מיישב את גוש עציון, הוא אמר, זה שלנו. Lorsqu'on est venu demander à Menachem Begin, Zichrono Livracha, pourquoi tu mets des Juifs à Hebron, à Shrem, à Ariel, sa réponse était simple, c'est parce que c'est à nous. אבל כאשר אחרי זה, גם בליכוד, 30 שנה אחרי זה, לפני 10, לפני 20 שנה, שאלו אותנו, למה אתם יושבים אריאל? היינו אומרים ביטחון. למה גוש עציון? חשוב לביטחון של ירושלים. Mais ensuite, même chez nous, même au Likoud, lorsqu'on a commencé à nous demander, il y a de cela une trentaine d'années, pourquoi vous êtes à Hebron, pourquoi vous êtes à Ariel, on répondait, c'est pour des raisons de sécurité. C'est important pour notre sécurité. ואחרי ש-20 שנה, 25 שנה, מלמדים את הדור הצעיר ומלמדים את עצמנו בארץ, שאריאל זה ביטחון וגוש עציון זה ביטחון, והערבים באותו זמן אומרים, זה שלנו, שום דבר לא מעניין אותנו, מתחילים להבין גם בעולם, אבל גם פה, שהערבים לוחמים על צדק, והיהודים הם רוצים ביטחון. C'est pourquoi la génération qui est venue et à qui on a éduqué en disant le Gush Etzion, Hebron, tout cela nous le gardons pour des raisons de sécurité, alors que les Arabes, eux, ils viennent et ils disent c'est à nous et nous le voulons. On comprend dans le monde qu'en fait, les Arabes se battent pour la justice et nous pour notre sécurité. צריך ללמוד מן הערבים את האמת הפשוטה. Il faut apprendre des Arabes cette simple vérité. אנחנו נאבקים במדינה הזאת קודם כל על צדק, קודם כל על זכות, אחרי זה נדבר על ביטחון. D'abord nous nous battons ici pour notre droit, d'abord nous sommes ici pour notre justice, et après nous voyons la sécurité. כי כשאנחנו מדברים על זכות ועל צדק, הביטחון מובן מאליו. Parce que quand nous parlons de droit et de justice, il est clair qu'il en va aussi de notre sécurité. כשאנחנו מדברים על ביטחון, בלי צדק, יגידו לנו, תצאו מיהודה ושומרון, תצאו מעזה, תצאו מירושלים, זה לא שלכם, תשבו ליד תל אביב.
שם לא יהיה לנו לא צדק וגם לא ביטחון. Parce que lorsque nous parlons simplement de la sécurité, eh bien sans le droit, sans la justice, on nous dira alors quittez le boucher de Sion, quittez la Judée-Samarie, quittez toutes ces villes, quittez le Golan, quittez Jérusalem et allez donc aux côtés de Tel Aviv. Et là-bas, nous n'aurons ni notre droit, ni notre sécurité. אני מצפה מראש ממשלת ישראל ומשרי ישראל להתחיל לדבר בעולם אחרת לגמרי. Moi, j'attends du gouvernement israélien et du Premier ministre d'Israël qu'ils parlent différemment. אומרים לנו הקפאה ביהודה ושומרון, לא לבנות ביהודה ושומרון. On nous dit de geler les constructions en Judée-Samarie, de ne pas construire sur ces terres. ואנחנו ניתן תשובה פשוטה. אנחנו בונים שם כי זה שלנו. Nous construirons là-bas parce que c'est à nous. אומרים לנו, תקפיאו את הבנייה בירושלים. On nous dit de geler la construction à Jérusalem. אנחנו נאמר, אנחנו לא אומרים לבריטים מה לעשות בלונדון ולא לצרפתים מה לעשות בפריז, ואנחנו לא מצפים שיגידו לנו מה לעשות בירושלים. Nous leur répondrons, on ne dit pas aux Anglais ce qu'ils doivent faire à Londres, ni aux Français ce qu'ils doivent faire à Paris, et nous n'attendons pas d'eux de nous dire ce que nous devons faire à Jérusalem. יש דברים שאפילו אסור להתחיל להתווכח עליהם ולדון עליהם. Il y a des choses que l'on n'a même pas le droit de mettre en discussion. יש סיפור נהדר של בגין מול קרטר בהסכם קמפ דיוויד הראשון. Il y a une formidable histoire de Menachem Begin en face de Carter dans les premiers accords. היה ויכוח גדול אם ירושלים כן תעלה למשא ומתן או לא תעלה למשא ומתן. La discussion était de savoir si Jérusalem allait rentrer dans le cadre des négociations ou pas. והכל נסגר ונגמר ועמדו כבר להסדיר בלי ירושלים בתוך המשא ומתן, בהסכם. Et on allait déjà pratiquement signer sans Jérusalem dans les accords de paix. ואז כשכבר מוכנים לעזוב את קמפ דיוויד ולצאת לחתימת ההסכם, פונה קרטר לבגין. Et lorsque déjà les accords sont signés, sont préparés, et qu'on se prépare à la cérémonie de signature, Carter vient voir M. Begin. וזה היה הכל במחנה של קמפ דיוויד עדיין. Et tout ça, c'était dans le camp de Camp David. ואומר לו, תשמע, בלי ירושלים בפנים לא יהיה הסכם, והאחריות כולה עליך. Écoute, si tu ne mets pas Jérusalem à l'intérieur des accords, il n'y aura pas de paix, pas de signature, et tu portes toute la responsabilité de l'échec.